לחיות בכפר זה אומר שלחוות את כל הקשיים של אישה שהיא עובדת ואין לה אמצעים שיקילו עליה את הדברים. למשל, אין לנו חשמל, זה אומר שאין לך מכונת כביסה רגילה אוטומטית. את צריכה להביא משהו לשחות ביד ולעשות הכל ביד. זה אומר שאין לך את המיקרוגל שאת רוצה לחמם משהו מהר ולעשות, או רוצה לעשות קפה, בקומקום, צ'יק שק לעשות. אין, הכל אין לנו את זה. גם אין לנו מים. מים זה אומר שאין לך, אין לך ברז לפתוח ולשטוף כלים. את צריכה, יש לך איזה ג'ריקן ליד, את לוקחת ועושה, וביד לוקחת ועושה, يعني קשה מאוד לעשות כל דבר במים. אין לך, את יכולה ללכת לשירותים ולפתוח דיש ולהתקלח. את לא יכולה לעשות דבר כזה, כי אין לך, את צריכה לסחוף המים לשירותים ולסחוף את כל דבר, כל דבר לסחוף ולעשות עבודה פיזית קשה מאוד. וזה מאוד מתסכל, ויוצאים מתוסכלים, כי אין לנו דברים בסיסיים האלה. ואנחנו רואים מדינה דמוקרטית, והיא מדינה שדוגלת בדמוקרטיה. מה את רוצה ממני? איך אני נאמנה לך? אם את רוצה, אני 60 שנה חיה, 60 שנה חיה בכפר. למה אין לי חשמל? למה אין לי כביש שאני יכולה שהאוטו שלי לא יתקלקל? איפה הילדים לומדים? הילדים לומדים בכפר חורה, אז צריך לקחת אותם מהבית בבוקר, לקום מוקדם, כדי לקחת אותם לכפר אחר שם. יש הסעה, אבל הסעה לא מגיעה לכפר. הסעה מגיעה לכביש ראשי, כי אין לנו כביש סלול. אנחנו אלתרנו כל מיני דברים, אבל זה לכביש סלול שאוטובוס יכול להיכנס בקלות ולהוריד את הילדים בפנים. אני חושב שהמדינה צריכה לשנות גישה וצריכה לשנות מדיניות. אם אתה מאפשר לאנשים האלה כל דברים הבסיסיים, זכויותם, זכויות קטנות. תן להם. תן להם, תן להם דברים האלה. אתה תהיה אחלה מדינה. אני אגור עם כל אחד. אני יכולה לגור עם כל אחד. גם אותנו, אנחנו ביקשנו את זה. שאנחנו למה לא נהיה שכנים? למה שכל הזמן אנחנו צריכים לחיות בערים נפרדים, בכפרים נפרדים? איך אנחנו נהיה אוכלוסייה אחת ומשולבת אם אנחנו כל הזמן נהיה הנתק הזה? אבל אם בכל זאת באים הדחפורים, מה תעשי? הם באו כבר, והם התחילו לחפור, והם כל הזמן מכסים אותנו באבק שהם עובדים לידינו, ואנחנו אפילו כביסה לא יכולים לתלות מאז שהתחילו לבנות. וזה מאוד קשה. אני לא יודעת, אנחנו נאבק עד הרגע האחרון, אנחנו לא יודעים, אנחנו מקווים שלא יגיע לשם, למרות שהם כבר חילקו לנו פליירים שכתוב צריך להגיע להתיישבות הבדואים להסדיר את התושבות שלך באחורה או עד לתאריך 3/7. אחר כך אני לא יודעת, אולי ירסו לנו. מי חילק את זה? הרשות להסדרת התיישבות הבדואית. כן. אני צילמתי את זה אפילו בטלפון.